אף אחת לא עוזבת בית, אלא אם הבית הוא לא של כריש. את רצה אל עבר הגבול רק כשאת רואה את כל העיר רצה לשם. השכנים שלך רצים יותר מהר ממך. הנשימות מדממות בגרונותיהם. הנער שלמד איתך בבית הספר, שסחרר אותך בנשיקה מאחורי בית החרושת הישן, אוחז רובה בגודל של הגוף שלו. את עוזבת את הבית רק כשהבית לא מרשה לך להישאר. אף אחת לא עוזבת בית, אלא אם הבית רודף אותך. אש בוערת תחת כפות רגלייך, דם רותח בבטנך. אף פעם לא חשבת לעשות משהו כזה, עד שהלהב צרב איומים על צווארך, וגם אז המשכת לזמזם את ההמנון מתחת לנשימתך. רק כשקראת את הדרכון שלך, בתא שירותים בשדה תעופה, ממררת בבכי מול כל קבוצת דפים קרועים, הבנת שאין לך דרך חזרה. אף אחת לא עוזבת בית, עד שהבית הוא קול מיוזע באוזנך, שאומר, תעזבי, תברחי ממני עכשיו. אני לא יודע מה קרה לי, אבל אני יודע שכל מקום יותר בטוח מכאן.